בוא נראה. רוצים לצייר את x בריבוע מינוס 6x ועוד 8 ועוד x בריבוע מינוס 6x ועוד 5. כתוב פה x מינוס 2 x מינוס 4 וכתוב פה x מינוס 5 x מינוס 1. היות ואני צריך לצייר, אני חייב לגלות את כללי התאמה באזורים השונים. יש לי פה די הרבה אזורים, אבל אל תדאגו, חלקם חופפים אחד לשני. האזורים שלי יהיו 5, אזור ראשון, הערך המוחלט מתאפס ב-5, אחרי זה הוא מתאפס ב-4, הוא מתאפס לי ב-2 וב-1. והאזורים שלי מתחלקים לגדול, בין, ובין. כמובן שפה יהיה מה? או, זה נראה קצת ארוך אבל לא להיבהל, אתם תראו שהמקטעים די חוזרים על עצמם, שזה לא יהיה כזה לא. אוקיי, אז בואו נראה, כשאני גדול מ-5, שתי החבר'ה האלה מה? חיוביים. כמובן שאני לא אגש לביטוי הזה, אני אגש לביטוי הזה. ככה אני מיד אוכל להיכנס. אז יהיה לי 2x בריבוע. יהיה לי כאן מינוס 12x ועוד 13. מה קורה כשאני בין 4 ל-5? אני חושבת שאני בין 4 ל-5, למשל כמו 4.5, אז החבר הזה מה יביא לי? שלילי. האם אתם רואים את זה? זה עדיין יהיה חיובי. אז עכשיו הולך לשבת פה מה? כשישב מינוס, ה-x בריבוע אוכל את ה-x בריבוע. המינוס 6x אוכל את המינוס 6x, והשמונה פחות 5 הופך להיות מה? 3. אני גם תופר את זה לראות שאני צודק, 5 פסיק, אמור לצאת 3, בואו נראה שלא טעיתי. 5 בריבוע זה 25 כפול 2 זה 50, 12 כפול 5 זה 60, 50 פחות 60 זה מינוס 10, מינוס 10 ועוד 13, אכן 3. אני יודע שאני לא גורר טעויות, יש לי תמיד את הבקרות הקטנות שאני עושה כדי לראות שאינני גורר לבלבל. נמשיך. מה קורה כשאני בין 2 ל-4, למשל כמו 3? זה יהיה שלילי וגם זה יהיה שלילי. אני צודק? אז פה עכשיו אני צריך לשים מינוס וגם פה עכשיו אני צריך לשים מה? מינוס. אז יהיה לי מינוס x בריבוע, מינוס x בריבוע זה יהיה מינוס 2x. פה יהיה לי פלוס 6x, פלוס 6x יהיה מה? פלוס 12x, פה יהיה לי מינוס 8, מינוס 5, ואם תסתכלו חבר'ה זה בדיוק מה שכתוב פה, אבל מה? הפוך. אתם שמים לב? כלומר תחשבו שאם אני מצייר את זה, אז יש לי כבר אוטומטית את מה? את זה. 4 פסיק, בואו נבדוק. ככה אני כל הזמן מונע טעויות אלגבריות, 4 בריבוע זה 16, מינוס 32, מינוס 32 ועוד 48 זה 16, 16 פחות 13 זה, וואלה, נהדר, עד לכאן לא בררתי טעויות רשמיות. מה קורה כשאני מציב 1.5? כשאני מציב 1.5, זה יהיה סך הכל מה? חיובי. כשאני מציב 1.5 זה יהיה מה? שלילי. היינו בסרט הזה, נכון? אז זה נותן לנו פעם y שווה 3. בואו נבדוק שאין לנו טעויות. נציב את ה-2. אז בואו נראה, 2 בריבוע זה 4, כפול מינוס 2 זה מינוס 8. מינוס 8, מינוס 13 זה מינוס 21, ועוד 24, באמת 3. והחבר האחרון, זה יהיה חיובי ו...
בזה יהיה חיובי, כי זה יהיה שלילי כפול שלילי או שלילי כפול שלילי, שזה בדיוק מה? הראשון. אז זה y שווה ל-2x בריבוע מינוס 12x, ועוד מה? עד לכאן התבודדות. עכשיו אני מתחיל לצייר. חלק מהדברים אני אוכל להשקיע בהם פחות, חלק אחר אני צריך לטפל בהם קצת יותר. בואו נעשה ציר. נסמן עליו קצת שרטות. שלילי. אוקיי, בואי נראה. 5.3, איפה יושב לנו? 5.3. זה נקודה אחת. בואו נסמן קודם כל את הנקודות שיש לנו. אחרי זה יש לי 4.3. בסוף אני מוחק את הקווים המרוסקים. אחרי זה יש לי מה? 2.3. וזהו. יש לי גם 1.3. לא בדקתי את הצער, בסדר. 1.3. פה יש לי קטע ישר, וגם פה יש לי קטע ישר. כי בין 4 ל-5, אתם רואים אני y שווה 3, בין 1 ל-2 אני גם כמובן y שווה 3. בואו נצייר לנו עכשיו את הפרבולה הזאת. הפרבולה הזאת היא אמורה לחתוך אי שם ב-13. מה לגבי חיתוך עם הצירים שלה? אז בואו נסתכל. אותי מעניין רק מה קורה כאן. אוקיי? אז מה שקורה כאן זה די ברור שהיא עולה למעלה, כי זו איזושהי פרבולה, אני לא כך יודע לגמרי איך היא נראה, זה לא כזה משנה, אבל בצד הזה היא בטוח עורכת. מה לגבי החלק הזה? בואו נראה שנייה. אז מפה היא בטוח צריכה לטפס לאן, לאיזה מספר? 13, זה 5, זה 10, לא יודע לאן היא הולכת, אבל לצערי חרדתי. ארז, מה ציירת ב... את הפרבולה, עכשיו אני כאילו צייר איזושהי פרבולה כזאת, אתה רואה? זה לא מ-5. אבל ציירתי רק את החלק הגדול מ-5. בואו נצייר את החלק הזה. החלק הזה... איך אני יודע אבל שהיא לא עדיין בשלב של הירידה? תסביר. היא מתחילה ב-13, אני... בוא נעשה עוד נקודה שיעזור לך, אין בעיה. בוא נעשה מינוס b חלקי שני, זה יהיה הקודקוד. אוקיי? הקודקוד הוא במינוס b חלקי שני, בוא נעשה. מינוס b זה 12, חלקי שני זה 4, אז הקודקוד הוא ב-3. 3 פסיק, בוא נעשה. 3 בריבוע זה 9 כפול 2 זה 18. 18 פחות 36 זה מינוס 18. מינוס 18 ועוד 13 זה מינוס. אז ב-3 אני אמור להיות במינוס 5. זה לא כבר עוזר לי בלאו הכי להמשך, אז זה לא רע. 1, 2, 3, 4, מינוס 3. ב-3, 1, 2, 3, אמור להיות במינוס 3. אז אתה רואה פחות או יותר, תסתכל. זה אמור ללכת ככה, ואז זה מטייל, מחותך פה באיזשהו מה? 13. כמובן שלא ציירתי את כל החלק הזה, למרות ציירתי אותו, הוא לא רלוונטי. קודם כל הוא רלוונטי רק ב... חלק הזה ורק בחלק הזה. בכל זאת עזרתי לעצמי למה? כי עכשיו אני יודע מה הקודקוד של החבר הזה. נכון, מה הקודקוד של החבר הזה? הוא בדיוק המינוס של הקודקוד של החבר הזה. יופי, אז אומר החישוב הזה סך הכל היה ראוי. בוא עכשיו נעשה את זה שהקודקוד שלי נע בכאן. והנה החלק של הפרבולה שלי. והנה ציירתי לך כרגע
את הציור שלך. עקין אתה כאן? יופי. אז קודם כל ציירתי, אני כמובן יכול לכתוב את כללי ההתאמה. y שווה, y שווה, y שווה, לסמן נקודות, חבל על הזמן, הסין. תם סעיף א', סעיף ב'. מגיע סעיף ב', ושואלים אותי, כשמשווים את כל החבר הזה ל-m, y שווה ל-m הוא קו אופקי. רץ פה קו אופקי, ושואלים מתי יהיה יותר משתי פתרונות. כלומר, יותר משני חיתוכים. פה יש מה? שניים. אבל זה לא מה שהם רצו. פה עדיין יש? שתיים. פה מתחילים כבר להיות שלושה חיתוכים. פה יהיו כמה? ארבעה. פה יהיו ארבעה חיתוכים. פה יהיו כמה? סוף חיתוכים. פה לא יהיה בכלל. שואלים מתי יש יותר משתיים, אז ה-M שלי צריך להיות קטן שווה מ-5, גדול שווה מ... כמובן בעזרת הציור. בעזרת הציור. בהמשך אני מבטיח שאני גם מספר תרגיל עם הרכב, אני עושה כאלה דברים נטו באלגברה, אבל לא כרגע. מה, אתה מבחר להתאמן בציור? חייב. ביקשו בסעיף א' לציין? זה החישוב. החישוב הוא תמיד בעזרת הציור, אני מתבונן בציור ואני מסיק מסקנות מהציור, ובאמת אני חושב שזה חינוך מאוד מאוד חשוב להסתמך על ציורים כהסקת מסקנות, זה דבר מאוד מאוד חשוב. אוקיי, אני חושב שיש פה איזושהי שאלות מיותרות חוץ מזה שזה בא.